עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. ליאל אלי, הפודקאסט. מה אתה חושב על הפתיח? מרגש. אהה, אני. אתה ציני, אני רואה את זה בעיניים שלך. ממש לא, אמרתי מרגש. לא, אתה אמרת מרגש, הסתכלת ציני וצחקת. אתה לא התכוונת לזה. לא, אני צריכה להבין שמאז שפגשתי אותך, אני תמיד ידעתי שאת בחורה מצחיקה, אבל כשנפגשנו, פתאום הבנתי כמה את מצחיקה. ואז אחרי שהעליתי את הסטורי, הבנתי עוד יותר כמה את מצחיקה, כי הרבה אנשים כתבו לי כמה את מצחיקה. אז עכשיו את תהי אצלי מסוג האנשים שאומרים משהו ואני מתחיל לצחוק. לא, אני לא רוצה שזה יהיה ככה, קח אותי ברצינות. מה זה מתנה? לא, אגזם. אוקיי, טוב. הכי ברצינות, מה זה? לא, כי אני מכירה את האנשים האלה שאני צוחקת, ואז הם מאוד. אני עוד לא הצגתי אותך, נראה לך יזהו לפי הכל? טוב, אין סיכוי שלא. לא יודע, יכול להיות ש... אם לא יזהו לפי הכל, נראה לי שלא הצלחתי בשנים האחרונות. אבל אתה יכול לתת איזה סלסולש פתיח כזה קטן שיבינו, מי מישהו, לא יודע, היה בת השמונה, תן לה. האמת שיש לי בדיוק איזה פתיח כזה חדש, שהולך ככה. חביב! זכר יוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו נפגשנו שבוע שעבר, מכיר את האלה, והיה חיבור, והיה קליק קשור, והיה קליק. לא, סתם. איזה כיף שזרמת, תקשיב, בשבוע <אח> אחרי. או. למרות שאני חייבת להגיד, אני שלחתי הודעה למנהלת שלו, או למפיקה, אני לא סגורה על זה, והיא שלחה, והיא שלחה לי, כאילו, לוח זמנים של בן לאדם, אני לא יכולה להסביר לכם. כן, זה כן. זה כאילו, הראל זמין ב-17, מ-11 <laughs> ורבע עד שתי... משהו כאילו <laughs> ספציפי. <laughs> אמרתי, את ישרייני? לקחתי את זה. כן, כן, זה תקופה... מאתגרת במיוחד כשיש שני ילדים קטנים בבית אז... אין דברים כאלה, נראיתי, נראיתי את איסלה. איזה דבר זה. איסלה זה גוש. איסלה זה גוש, זה באמת גוש. היא באמת גוש. היא כבב גושי כזה. אבל כן, זה אושר גדול. אושר אמיתי, אמיתי אמיתי. כמה זמן לקח לכם להביא אותה? כאילו איך התהליך הזה עובד? סליחה, אני קצת בור. לקח לנו שש שנים להביא את ארי ואיסלה. שלוש שנים ארי, שלוש שנים, כמעט שלוש שנים איסלה. יואו, זה מטורף. כן, תהליך פונדקאות בחול. אני מקווה שעכשיו, מה זה מקווה? עכשיו זה יהיה יותר קל, עכשיו זה בארץ. אז... אני לא ארעה לחוקים, כאילו, מה זה היה עד עכשיו? כאילו, מה... איך החוקים בארץ הולכים? אין חוק שוויוני לפונדקאות לכולם בארץ, זה רק לזוגות, סטרייטים, נשואים, ממעמד... חוקים מסוים, כל מיני... זוגות מה? קהילה להט"בית לא יכולים להביא פוליטקאות בארץ? לא. האמת שגם לא רווקים, רק זוגות נשואים, או אימהות יחידניות יכולות תרומת זר, אבל לא משנה, זה תהליך של המון שנים, כן, כן. פאק, זה מטורף. מאוד. פאק, זה מטורף. אני נשבעת שלא ידעתי שכאילו אפשר לעשות את זה בארץ. אבל זה משתנה, זה משתנה ו... מה זה משתנה? זה השתנה כבר. זוגות יכלו לעשות עכשיו בארץ. די! כן. ומתי הודיעו את זה? יומיים לפני שטסנו לחול. <laughs> <laughs> אני ב... תקשיב, אנחנו נעים אבל לקראת שינוי, אז זה מרגש. מאוד. أو... אנחנו באמת נעים לקראת שינוי, אני מרגישה שכאילו עוד כמה שנים כבר הכל יסתדר ולא יהיה את כל העם. החוקים המוזרים האלה של החתונה והשוויון והרבנות. כן, אני מאוד מקווה שבדור הזה הכל ישתנה. זו עבודה של יותר מעשור כבר, עבודה של עשרות שנים, כן, אבל ספציפית על הפונדקאות וזכויות הקהילה ונישואים וזה, זה כבר יותר מעשור ש... שעובדים בזה, ועכשיו זה מתחיל לשאת פרי. מדהים. לפחות זה מתחיל. יש לי שאלה, כאילו, קצת נחזור להתחלה. התחלת מכוכב נולד, כאילו? כן, חיים שלי. יואו, שזה היה לפני פאקינג עשרים שנה. שזה כיף ששואלים אותי, התחלת בכוכב נולד, זה אומר שיש דור שמכיר, exactly. והוא לא מבין, yeah. לא יודע לעשות את הכישורים. לא, זה מדהים, זה דבר מדהים, הזמן עובר ו... וזה, וזה מרגש. כן, אני התחלתי בכוכב נולד, הייתי בכוכב נולד ב-2004, בת כמה היית ב-2004? הכיתה ד'. אה, אני 1996. נולדתי. נולדת ב-1948. אז תעשה את החישוב. זרקתי עליך את החישוב. ב-2004 היית בת שמונה. אז כן, כיתה ד'. זרקתי עליך את החישוב הקשה, המתמטי. היית בת שמונה. כן, התחלתי ב-2004, אבל התחלתי להשאיר הרבה לפני. ב-2004 זה היה כאילו סוף מסלול כזה. שם התחלתי את הקריירה שלי, ועד היום טפו טפו. אני כאילו בחיים לא ראיינתי מישהו שהוא עשרים שנה בתעשייה. זה תמיד כזה אנשים פחות או יותר בגילי, חמש שנים אחורה, קדימה. ואני באמת שואלת אותך עכשיו רציני, האם זה גבה ממך מחיר נפשי? כי יש לך עכשיו עבר להסתכל עליו. כאילו, היו תקופות שזה יכניס אותך ל... אני חושב שאנחנו במקצוע שהוא עליות וירידות כל הזמן. זה מין רכבת הרי מטורפת, אפילו שאת כמה שנים בתוך הדבר הזה, אני בטוח שאת מרגישה את זה כבר. אבל זה נובע מהרבה דברים טובים, כי יש אה, הרבה רגש ב ב בתעשייה הזאת. כל מה שאנחנו עושים זה כאילו, זה, זה, זה כישרון, זה רגש, זה, זה לב, זה נשמה, אז לפעמים אתה למטה, לפעמים אתה למעלה, זה כאילו, זה משתנה כל הזמן. אה, זה גבר ממני מחיר נפשי אה, ברמת אה, שהכול בחוץ. היום זה כאילו, מובן מאליו שהכול בחוץ, אבל פעם זה לא היה ככה. בחוץ. אה, אבל uh, קיבלתי מזה המון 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 בחזרה. המון, מה זה, זה... זה העושר הכי גדול, שיש לך קהל, ויש לך הופעות, ו... ואתה מצליח, ואתה מוכר, ואנשים אוהבים את מה שאתה עושה, זה, זה מתנה. מה נגיד רגעי השיא שלך? יש כאלה שאתה יכול לעצבי לאורך הקריירה? כן. האמת שאחד מהם היה ממש לפני חודש, די, בקיסריה. זה? Uh, זה היה רגע שיא מבחינתי, בגלל שקודם כל ההופעה בקיסריה זה מעמד מאוד מאוד מרגש. עשית פעם ראשונה שם? לא, זה לא פעם ראשונה שהופעתי שם, אבל זה פעם ראשונה שפתחתי שם הופעה שהיא שלי. נו כן, זה היה כוונה, וואו, uh... פאק. כן, האמת שזה היה מתוכנן לפני הרבה הרבה שנים, ודחיתי את זה, אמרתי, אני רוצה להגיע לקיסריה כבר uh, עם uh, כמה שיותר שירים ואלבומים וקהל וזה. Um, וזו איך את... לא בא הטיוף? את לא יכולת באותו יום, אני זוכרת שדיברנו. אני יודעת. זה היה מבחינתי רגע שיא, גם מבחינת זה שזו במה מדהימה ו... וכיף להיות שם, וזה איזושהי מין במת הכתרה כזאת במוזיקה. וגם בגלל שהגעתי בשלב כזה בחיים שאני מאוד כיף לי ומאוד טוב לי ומאוד נוח לי, אז גם נהניתי מההופעה, וזה היה כמו מין חיבור רוחני כזה. באמת, נקודת שיא בחיים מכל הבחינות. זה היה מדהים, וגם אריה היה בקהל, ועידן. יואו, כל... נראה לך תעשה שוב קיס אריה? ברור, מה זה כל קיץ. זה כאילו החלום של כל אומן. כן. זה פאקינג קיסריה. נכון. מה רגעי הלואו שאתה זוכר, נגיד? איפה נתחיל? אז ככה, שולף לי מהפי, עם פתק. אני לא זוכר רגעים של לואו, ממש לא. לשמחתי, טפו, טפו, באמת, הקריירה שלי מורכבת ממוזיקה, מהופעות, מיצירה, זה דברים רק רק טובים. יש רגעים כאלה שאתה נמצא בסשנים באולפן, וכותבים שיר, ועובדים עליו וזה, ואז וואלה, לא יוצא איזה משהו כזה יפה יותר מדי. תקשיב, אני יכולה להגיד לך, להיות אומן זה הדבר הכי קשה בעולם. אני רציתי להוציא, זה נשמע כי התרעתך של בדיחה, רציתי להוציא שיר. לא, אבל אני שמעתי אותך שרה. מה הבעיה בה בשירה שלי? תגמגם ברור, אני יכולה לעבוד עליה. אני לא אמרתי את המילה, בעיה, אמרתי ששמעתי אותך שרה. היום שום דבר לא בעייתי. אני רוצה להגיד לך רגע, אני ישבתי באולפן, עם מי זה, אני כבר לא זוכרת עם איזה מפיקים, אבל רציתי להוציא שיר קומי, אני עדיין רוצה, אבל ישבתי באולפן, <laughs> ו... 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 וקודם כל, לרשום מילים זה נורא קשה. ברור. אני לא יודעת זה... איך אתם אומנים פשוט עושים את זה, אבל לרשום מילים זה קשה. אני ישבת כאילו, אה, חרוז לכלבה לתפוא... בסיסית. וגם נגיד נכנסתי לתוך ה... חרוזת הפול. חרוזת הפ... בננה, קננה, אתה יודע, אין לי כלום. ז'ננה. חלולה. הנה, אתה עכשיו שואל. נכנסתי לאולפן, אתה יודע, להקלטות, וזה הדבר הכי מלחיץ בעולם. ברור, מה זה. מה זה? זה מלחיץ! כל התהליך מלחיץ, אבל נראה לי אתה כבר מאוהב בזה, אז זה לא... אבל את צריכה לבוא לזה במקום אחר, את לא צריכה לבוא לזה כאילו את עכשיו זמרת שאמורה לרגש את הקהל ב... בטקסט ובזה. לא, להפך, את, את צריכה להגיע לזה, להביא את התוכן שלך, להושיב אותו על מוזיקה. זה גם לא חייב להיות מושר בצורה מושלמת, וזה יכול להיות אפילו יותר מעניין בעיניי. אבל עדיין זה הרבה יותר רשמי, כאילו, כשאתה שומע את עצמך באוזניה, ופתאום כאילו, וואי, איזה קטע. אני רגיל לזה, אז אני לא... אני לא רגיל למשהו אחר. אתה כותב את המילים של עצמך? כן. כן, אני כותב את השירים, או לבד, או עם, עם אנשים נוספים, כאילו סשנים כאלה של קבוצות. עם, עם רון ביטון, וטל פורר, וסתיו בגר, ועוד הרבה והרבה טובים. איזה זבל, איזה מוכשר אתה. אתה עכשיו מנסה לפרגן לכל, לשכוח. את מי שכחתי. מי לא יכתוב לי שיר בסשן הבא, מי יגיד לי, אה, שמעתי את הפודקאסט שלי, אה, לא אמרתי את השם שלי בראשונים. זה הכי מלחיץ, זה כמו לקבל טקס פרסי גרמי, ואז לעלות על הבמה ולהגיד, I want to think, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. עזבי את זה, אני בקיסריה אמרתי לצוות שלי, תקשיבו, אני לא מתחיל עכשיו להגיד תודות לכל מי שהביאו לי עד הלום, רק לנגנים, כי זה הכי חשוב, אנחנו על הבמה. והיה לי מוניטור כזה על הבמה, פתאום אני קולט שמות, <laughs> רשימה של שמות, <laughs> ואני ואומר, יואו, <laughs> <"Yow>, מה <laughs> אני עושה עם זה? עכשיו, אתה כמו שבץ כזה, שבץ לה כזה, חלק אמרתי, חלק, חלק לא מלא שכחתי, איזה טעות, אסור <laughs> להגיד תודה. <laughs> אסור <laughs> להגיד, אסור להגיד, אין, תמיד שוכחים. נכון. יש לי שאלה נגיד, מה השיתוף פעולה הכי טוב שעשית, <laughs> כאילו מבחינת המוזיקה, עם איזה אומן הכי נהנית לשתף פעולה? <laughs> <laughs> וואו, שיתפתי פעולה עם המון המון אנשים. <laughs> עם המון... <במהלך> החיים, <laughs> החל מקרן פלס, ושירי מימון, ורן דנקר, ו... אתה יודע, כששאלתי אותך על רגעי C, חשבתי שתגיד לאירוויזיון. כן, זה היה רגע C, אבל זה היה רגע C שאני קצת כזה מדחיק. לא, אני אגיד לך מה הבנתי באירוויזיון. אני יכולה להגיד לכם למה למי שלא יודע? נו. הראל דה שם. זיופון. לא, זה לא היה זיופון. אין לי, האמת שאין לי בעיה להגיד, אם זה היה זיוף, הייתי אומר, הקול שלי קפץ, הייתה לי לך, אז פשוט קפץ. זה נשמע כמו תירוץ, נכון, אני יודע. לא, אבל לא בגלל זה, לא נהניתי שם. פשוט לא נהניתי, הייתי בלחץ, והיה לי שיר אובר דרמטי, והייתי בארון, איזה איש מסכן כזה. היית אז בארון? מה זה ארון? איזה קשה. בחדר הארונות. אבל האמת, שחצי שנה אחרי שחזרתי מהאורוויזיה, יצאתי מהארון, כי שם הבנתי שאם אתה לא חופשי עם עצמך, ואתה לא רגוע ושלם עם עצמך, אתה פשוט לא יכול ליהנות. ואתה לא יכול להיות מי שאתה אם אתה לא מי שאתה. איך יצאת מהארון בכלל? כאילו, השקת את הזוגיות עם עידן, או שזה בא אחרי בכלל? עשיתי סרט בערוץ 2. יואו, ערוץ 2. זוכרת שהיה ערוץ 2? בטח. אני לא אוהב את זה שאני שואל, זוכרת, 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 אני מדבר כאילו, מרגיש כאילו מדברים על זה פרגית. כן, ואין בינינו פעם כזה גדול. כן, ממש לא, יש בינינו שלוש שנים, ארבע שנים. משהו כזה, משהו. סופרים בשנה מעוברת כזה. לא, יצאתי מהארון בסרט, וזהו, מאז החיים מאוד מאוד טובים. איזה הקלה, אימא'לה. אני קראתי בגוגל, אבל לא יודעת אם זה נכון, שיש לך גם אח גיי. כן. זה נכון? והוא יצא לפניך מהארון? לא, אחריי. אחריך. כן. אתה אשכרה הכנת לו לא משטח. אתה, מה שנקרא, פתחתי לו לא את הדלת. וזה מרגיש הרבה יותר טוב כזה ששניכם ביחד לזה? כאילו אתה... אני חושב שזה... לי לפחות, כשאני מסתכל בעשור האחרון על מה שקורה בעולם ובמדינה, אה, בכלל, עם כל, כל הבחירות של אנשים, איך הם רוצים לנהל את החיים שלהם ואת הזוגיות שלהם ואת המיניות שלהם, אני מאוד מאוד שמח. יש מין איזושהי אה, אה, פלואידיות כזאת, שכל אחד בוחר מה שהוא רוצה. וזה מאוד משמח אותי לראות, כי זה לא היה ככה. יואו, בטח הייתה... הוא קטן ממך? כן. יואו, בטח הייתה יחד גדול תומך כזה. ברור. יואו, זה חמוד ברמות. בא לי שרגע נחזור לזיוף של האירוויזיון. אני רוצה את הרעות. מכיר את הרעות? אלה שבאות להשחית. בא לי שנשאב על זה רגע. לא, לא, סתם, סתם, לא לזיוף. אני רוצה כאילו, אתה יודע, עדן אלנה הייתה פה, ואחד הדברים שהיא אמרה, זה שהאירוויזיון עשה לה כאילו, over, עשה לה טראומה, עשה לה פחד. ואמרת שזה היה גם סיטואציה מלחיצה לך. אז אתה נגיד לקחת את זה בקלות. לא, ובסך, זה לא היה סיטואציה מלחיצה בשבילי, זה היה סיטואציה לא כיפית, כי קלטתי שאני לא יכול להיות עני עד הסוף. <אד> ושאתה כאילו, שאתה סגור, ושאתה כאילו לא מדבר על דברים מסוימים, ובואי, אתה נוסע על האירוויזיון, זה פסטיבל הגייז הגדול בעולם, ושאתה <אד> בארון, זה טיפה כאילו, טיפה מביך. הבנתי. לי, לי זה הרגיש, ככה. הבנתי. יש לי שאלה על עידן. עידן, מי שלא יודע, הוא כאילו בפוליטיקה. כן, סגן שר החוץ. סגן שר החוץ. כרגע בוושינגטון. וואו, איזה תותח, הוא אימא לי. אני עם הילדים. אתה, וואו, אשכרה. סתם, זה לא נכון, יש לי מלא זמן חצוף כזה. הוא סוחב כאילו את המשקל מהפוליטיקה הביתה, כי פוליטיקה זה פאקינג מעייף. כן, אנחנו מדברים הרבה פוליטיקה בבית. אני התעסקתי, התעסקתי, אני התעניינתי בפוליטיקה הרבה לפני עידן. והוא תמיד היה צוחק עליי שאני נורא מבוגר, ושאני רואה חדשות, ו... והוא נכנס לזה בשנים האחרונות בצורה מאוד מאוד חזקה, ואני חייב להגיד שאני פשוט גאה בו ברמות. וואי, הוא תותח. ממש. אני גם מסוג, מסוג האנשים שגם בזוגיות שלהם, גם במשפחה, גם בחברות, אני אומר את האמת, אם זה לא היה טוב, הייתי אומר לו, בן אדם, תשחרר איך זה יתקדם על החיים למקום אחר, אבל הוא עושה עבודה כל כך טובה. ואני בתור... גם בן זוג שלו וגם בתור אזרח. וואו, אני מה זה שמח שהוא שם. הוא מדהים. בשיחה איתכם של עשר דקות במטבח שלכם, הבנתי כמה יש לו מוח אה, צעיר, רענן, מחושב. כן. הוא, הוא פשוט חריף טוב. חריף מאוד. נשמעת שזה אפילו עשה לי טוב, אמרתי פאק, זה, זה סגן שר החוץ, כאילו, אנחנו במקום טוב. זה כן, שימח אותי. אנשים רוצים שמי שנמצא שם למעלה, לא יהיו אנשים מנותקים כאלה מהדור הקודם, ברול, שכזה... נכון. בגילאים של, לא שאני חס וחלילה מזלזל, אנשים שהם פחות מחוברים למה שקורה בעולם עכשיו. לצידם חייבים להיות אנשים שהם באים מתוך השטח, מתוך הדור החדש, עם ראייה חדשה ויותר אה, אובייקטיבית לגבי מה שקורה בעולם, כי אז הם יוכלו לשנות את הדברים לטובתנו בדרך שבה אנחנו היינו רוצים. בול, הרגשתי גם כמה הוא רוצה לעשות שינוי בקול שלו, בדברים החלשים שהוא מקים, וכאילו, אתה יודע, הוא דיבר איתי על פרויקטים ו... אני אומרת פאק, זה כאילו, כאלה אנשים אנחנו צריכים, במיוחד בכל מה שקשור לכאילו אה, מערכות, מערכות חוץ, כי היינו גרועים ב בסבב האחרון, כאילו פשוט צריך... את אה... יודעת שהוא דיבר איתי עלייך מזמן, הוא בונה עכשיו את מערך ההסברה של ישראל, ובצורה מאוד נכונה הוא אומר, אנשים לא מבינים מה הסיפור שלנו פה היום, חושבים שאנחנו נכון. נוסעים על, רוכבים על גמלים, וחושבים שאנחנו מדינת זה, מדינת זה, ואז מה שקורה ברגעים מסוימים... כמו מלחמות וכאלה, הרבה אנשים יוצאים ומדברים בשם ישראל, וזה לאו דווקא הפנים שאתה היית בוחר. ואז הוא אמר לי שהוא, שהוא מאוד מאוד רוצה שאת תקחי חלק בזה, כי יש משהו בך שהוא פנים מאוד רלוונטיות, צעירות, חכמות, מצחיקות של ישראל, ויאללה, תעשו עם זה משהו. מדהים, בשמחה, זה כבוד הוא לי. בפרס. אני אדבר איתו. פרס. משהו. פרס, <laughs> <laughs> כן, מקבל <כלומר> אותך באגדה, <laughs> באיראן. פרס איזה ישן. טוב, בואו נעבור לשאלות. שאלות, ואז אני אגיד לך, עוזי עוזי. אוקיי, אה, נמנמנ... יש לך שיר שגנזת? ש... מלא. באמת? ברור. יש מלא שירים שאתה עובד עליהם, כותב אותם, מפיק אותם וזה, ואז הם לא יוצאים. ונראה לך יש משהו מהם שתחזיר, או שכאילו מה, שגנז, מה שגנוז גנוז? יש לי שיר אחד, שאני עובד עליו עכשיו, עם... עם... תראו, כמה סודות אני חושף. עם קרן פלס, זה שיתוף פעולה ראשון שלנו אחרי ואת, שהיה... הצלחה אדירה. אנחנו כבר על השיר הזה עשר שנים. לא. הולכים וחוזרים, הולכים וחוזרים, מכניסים למגירה, מוציאים מהגירה, מחצי. שהוא איזה שילוב אימא לאיזה שיר. והוא יצא מהמגירה לפני שבועיים, איזה שיר, זה כמו אח הקטן של ואת, ויש מצב שהוא יחזור, כן. לא, יש מצב, הוא יחזור, שאלה מתי. אני מתרגשת, איזה שיתוף פעולה פסיכי. כן. אוקיי. כן, כן. חוץ מקרן פלס, נגיד, עם איזה אומן היית רוצה לשתף פעולה? מישהו כזה, כבר עשית את... עבדת עם כולם. כן. אה, בארץ? בוא נגיד בעולם. אה, אני כבר הפלגתי כאילו תתפרע, לחו"ל. תתפרע, תתפרע. <laughs> אה... <laughs> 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 פוסט <-מנות> פוס מלון. פוסט מלון. את פוסט מלון. לא פנוי כרגע, אבל פרדי מרקורי זה מישהו ש... שתמיד היה, שנים ילד, סוג של השראה מבחינתי, ו... ואפילו לא ידעתי שהוא גיי האמת. וואי, פוסט מלון. כאילו, מה הסיכוי שאתה אומר את זה? סיימתי לפני שבוע סרטון עליו. נשבעתי. אה, באמת? שאמור לצאת שבוע הבא. זה היה הצילצול שלי בטלפון, אני מאוד מאוד אוהב אותו. איזה שיר? רוקסטאר. I've been fucking hot, איך לא מתאים לך? I've been a rock star, כן. אני עשיתי סרטון על השיר And she left me with a broken heart אז עשיתי שאני כאילו בוכה ממנו, כאילו זה עליי. אז אולי החלום המוזיקלי בעצם יהיה איתו, הוא ישמח. בוא נטוס עליו. מה השיר הכי אהוב עליך, מבין כל השירים שהוצאת? לאחרונה, לאחרונה, תפסת במקום הראשון השיר שעשיתי עם עופר ניסים, שאהבה נפשי. אימא'לה. כי אני מאוד נהנה לשיר אותו, ומבחינתי, ואולי את תביני אותי. כי אחרי שהייתי אצלי בבית, באו להשכנים הפרסים שלי, האיראנים, <laughs> שהם באמת אנשים מדהימים, והם, והם דיברו עלייך, ואחד הדברים שממש קישר אותם אלייך זה זה שאת פרסייה, ואת הכי גאה בזה, ואת הכי שנייה. מוציאה את זה החוצה. <laughs> אז אני מבחינתי, המוואלה תימניה, זה היה סגירת מעגל מדהימה לטובה, כי... כי אף פעם לא שרתי ככה, אף פעם בחיים, תמיד הייתי מאוד כזה... אף... רגיל, ולא הבאתי יותר מדי דברים מבית אבא, וזה פתאום לעלות לבמה ולשיר את המוואל הזה, ומאוד מאוד כיף. וואי, איך אני אוהבת את השיר הזה, אימאל'ה. פשוט שיר טוב ומקפיץ. אם לא היית, זמר שחקן יוצר. מה היית? Mm. קשה לו לחשוב על זה, כי כל-כולו פשוט זמר ויוצרות ותוכן. <laughs> כל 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 כולך כולך זמר. כל-כולו זמר. כל-כולו זמר. כן. <אם>... אני חושב שאולי הייתי מתעסק בבנייה, אדריכלות, בניין, בוא. כן, קבלנות. מעניין. מעניין אותי מאוד. אתם הצבתם לעצמכם את הבית? כן. נראה טוב הבית. כן. אנחנו ויש לנו חברה שקוראים לה מירב שלום, מירב ויאל שלום, שהם אנשים שעושים בתים מדהימים. נזכר לך את הגרדיט. כן. תתחיל, נשמה מהמשטחים. מירב יאמר משטחים, נגב... תתחיל <laughs> אה, <laughs> אה, <laughs> אבל, <laughs> אבל כן, למדנו מהם והצבנו אותו לבד, הייתי נראה לי מתעסק בזה. אה, או, או, או... פעם הייתי אומר פסיכולוג, אבל לא אם אני אעביר, למי יש פסיכולוג זה קשוח. כן, זה קשה מאוד. לא, לא, אני לא מצליחה להבין פסיכולוגים איך הם עושים את זה. טוב, בגלל זה הם לוקחים מחיר כזה. מופ מופקע. מופקע? כמה הם לוקחים? 500. <modeling Attention familia> 500? פסיכולוג לוקח? כן, וככה הוא מכניס אותך לדיכאון, ומטפל לך בדיכאון שהוא עצמו יכניס אותך אליו. אני בשוק, ובטח צריך איזה סשן של עשירייה כדי להבין, כאילו, ככה הם אומרים. שנה לפחות להבין, למרות שלי יש מטפלת אחרת, זה... הם לוקחים 500? כן, נראה לי, בין 400 ל-500, 450. תקשיב, זה מלא כסף, אני בהלם. אבל שווה זה. כן, נכון. ברוב המקרים. <laughs> זה נכון שהיית צריך לעשות את הדמות של אושרי בשיר שלנו? זה כאילו, עשיתי פייסטיים עם חברה שלי עכשיו לפני, ואמרתי, יש אתה בא? אז היא אומרת לי, תשאלי אותו. אמרתי, מעניין. לא הדמות של אושרי, כשיצאתי מכוכב, אז כתבו לי את העונה השנייה של השיר שלנו, שתיים. כן, העונה השנייה של השיר שלנו. <laughs> את העונה השנייה של השיר שלנו. <coughs> וזה היה כאילו אמור להתרכז בי כל הסיפור של העונה, וממש ברגע האחרון ירדתי מזה. וחלטתי שאני רוצה לעבוד על אלבום, ולא עכשיו להיכנס ל... להפקת טלוויזיה, למרות שהיא הייתה הדבר הכי חם בארץ, והדבר הכי כיפי, וממש ממש הייתי רוצה לעשות את זה, פשוט אני זמר ורציתי להתעסק בזה. ואז שנה אחרי זה, בטדי כתבו לי עוד סדרה שנקראת דני הוליווד. וממש בשלב הליהוקים אמרתי, עוד פעם, לא. די. כן. אני מסתכל על זה היום בדיעבד, ואני דווקא שמח על ההחלטה הזאת, כי כי אני זמר, אני באתי לעשות מוזיקה, באתי לעשות שירים, ואני חששתי שזה פשוט ייקח ממני זמן. אני חושב שזה היה חשש מוצדק. טוב, חד משמעית לאורך הזמן הוצאת גם לעיתים פחד, אז לך תדע כאילו מה היה קורה אם היית שם, איזה לעיתים לא היית מוציא. נכון. אז אני מאמינה שהכל טובה ומה ש... לך. בעיה, זה בטוח. חמש מאים. בטוח, ברור. יואו, איזה קטע. איזה קטע. לא ידעתי. כן, כן. זה מגניב. כל פעם שראיתי, זה הייתי כאילו, אחר כך, שזה כבר יצא, ונהיה כזה היסטריה, וזה... תמיד הייתי מסתכל והייתי אומר, אולי זה טעות? יואו, זה הכי באסה לחשוב ככה. לא, לא, להפך, ממש לא. ממש לא טעות. אני כל כך שאלה עם זה. באמת. אני מה זה שמחה שאתה אומר לי את זה, נשבעת. אני עכשיו רוצה להתחיל לעשות משחק. עכשיו אני רוצה להתחיל לשחק. די. כן. פנו אליי לכל מיני ת במהלך השנים, ותמיד זה היה כזה מגניב, אבל מובן מאליו. צפו קצת, וזה, בא לי איזה תפקיד שהוא פחות מה שאנשים מצפים ממני לעשות. אחרת זה לא יהיה תפקיד. יואו, איך בא לי שתיכנס איזה תפקיד מהגר של קרן 11? ח... עשיתי סדרה לפני uh, ספיידרס. לפני, מתי שמו את הצילומים? לפני חודשיים. וזה יוצא בערך עוד... חצי שנה? מגניב. תפקיד הראשון היה חמוד. וואו, והיה לך כיף? 아, כן. נמנעתי מזה, כאילו, עד עכשיו, כי, כי משחק זה כזה גוזל אנרגיות, כאילו כזה, אבל היה לי כיף. משחק זה לא פשוט. וזה פותח גם את הרעב. בטח. זה פותח את הפקק. ברור. תל... אני חושב שאת יכולה להיות שחקנית מדהימה. יאההה. Yeah, אני צריכה אבל לעבוד על זה, אני צריכה לקחת עוד קורסים, ו... אני צריכה לעבוד וזה על, על זה. אז יאללה, תעשי את זה. אני על זה. Uh, בוא נעבור לשאלות. מה תיקח? מה תעדיף? מה תבחר, אוקיי כן. אוקיי, okay. לשחק עם שיר עם מימון בסדרה מצליחה, או להוציא שיר לאיתנה כמנינת טייב. טוב, אני... עכשיו, בנקודת הזו הנוכחית. אני ונינת מכירים מגיל 17. די. היינו, כן, היינו בתחרות שנקראת המלך הבא עוד לפני כוכב נולד. זו הייתה תחרות כמו כוכב נולד של מזרחים, ואני והיינו כאילו האבות המוזרים שם. שיר, ברור ששיר. אין, איך אתה אוהב? אין, זה זמר, הוא נולד זמר. זמר. לשמוע חמש שעות טוי שנטע ברזילאי או חמש שעות, הנני כאן. אם זה קשוח, כי ביצעת הרבה פעמים את הנני כאן. ברור שטוי. דוי? כן, ברור. יואו. הרמות. להחליף את עידן רול בתפקיד בכנסת שם לחצי שנה, או לקום לאיסלה במשך חצי שנה. לקום לילדה שבוכה. ברור שלקום לאיסלה. למדת גם לא ללכת לישון ולהישאר עם איסלה כל הלילה ב... ממש לא. יואו, איך אני מבינה. פוליטיקה זה לא בשבילי. פוליטיקה זה נורא. ואנחנו נסיים במירי מסיקה או קרן פלס. בכללי? ניסיתי לעשות את השאלות מהיר כדי שתענה מהיר, אבל אין... הקשר ביני ובין קרן הוא קשר יותר עמור. יאללה, התחלת עם פוליטיקלי, לא רוצה, אז התחלת... אה, ענית. ברור שעניתי. אימא. את רואה? את לא מקשיבה. כי הוא בא, חשבתי שהוא בא להגיד, הקשר עם מירי זה שונה, והקשר... לא, הקשר שלי עם קרן הוא קשר יותר מאלה שעושים. אבל... לא, לא, קיבלתי את התשובה. קיבלתי את התשובה. לא, עם קרן פלס אתה גם עכשיו, יש לכם גם שיר. כן, אנחנו כותבים, אנחנו שרים ביחד, ואנחנו, כן, זה... יש לנו חיבור ממש ממש מההתחלה. אני מרגישה שגם מירי וקרן הם הנמסיס, אחד של השנייה, הם פשוט כאילו לא... פרנמיז נקרא לזה. פרנמיז. פרנמיז קל. יפה, יפה. חיבוק משיקה, ליטוף סתירה. מה, אני... אני משהו איתי לא בסדר שאין לי נמסיס כזה... חם על הגז כזה? כי אתה, אתה כולך לב, תקשיב, אתה, אתה גם בטוח בעצמך ובמה שאתה עושה. מי אז... הנמסיס שלך? אין לי. נו. No. אתה מבין? אז זה לא מובן מאליו. נכון. למי יש נמסיס? אבל אתה 20 שנה בתעשייה. ספרי לי על נמסיס בתעשייה. נמסיס בתעשייה? קודם כל, יש כמה שאני לא סובלת, נשים את הדברים על השולחן, יש כמה שבאמת אני מסתכלת ואני אומרת, כאילו, אימא למה זה, אבל באמת נשבעת לך שאין לי מישהי ספציפית שהיא האויבת. כן. ואנחנו על אותו מקום, מכ... לא. בוא, כאילו, לא. כי, אני, כי אני מרגישה שכאילו, כל אחד הוא שונה ומבודל. יש הרבה קומיקאיות והרבה יוצרות תוכן, אבל כל אחת היא שונה. נכון. אף אחד לא נראה אותו כמו השנייה, אף אחד לא מייצרת אותו דבר. יש משפט שאני לוקח איתי, אה, שהוא מאוד מאוד עוזר. אה, כשאתה לא בתחרות, אין לך מתחרים. אוי, זה מהמם. אם נכון. אם אתה עושה את מה שאתה עושה, אתה לא בתחרות עם אף אחד, אתה מתעסק במה שאתה רוצה לעשות, אז אין לך מתחרים. אהבתי. יואו, אנחנו... זה הציטוט שאנחנו נשלח ליחד. אראל, תודה רבה שבאת, אני שרופה עליך. מה, נגמר? כן! טוב. אבל אני מתה על זה, יצא פאקינג פרקטי. די, אני יכולה עם פה שעה. כן, לגמרי. והנסיעות הרגילות זה בערך 20 דקות. אה, זה כאילו מותאם ממש לנסיעה... אני רואה, אני אישית. לא, אבל אני לא יודע, אני לא יודע מתי יצאת לפקקים פה בשנים האחרונות. 20 דקות זה לצאת מהחניה כפה. נכון, נכון. וואה, זה טרפת. אבל תודה לך, תממי, אני שרוף אני אוהבת אותך. ותעקבו אחרי הראל בכל הנכסים, חברים. הוא התחיל עכשיו לטפל טיקטוק, אני יכולה להגיד לכם. כאילו, ראו את הגב שלי בעצם כל הזה. אני שואלת שיש like פה it. מצלמה, נשבעת. איזה קטע שיש פה מצלמה. איזה, איזה מיקום מוזר יש למצלמה. נכון, צריכה להיות אחת פה, אחת פה, אחת פה. נכון, נכון. נכון. אחת פה. אנחנו נעבוד על okay. זה. תקשיבו רגע, הראל התחיל לטפל את הטיקטוק, וזו לא ההחלטה הכי טובה שעשית. <laughs> אני חולה לך על הטיקט תעקבו אחריו, אנחנו עושים לכם פה קישורים ובלאגן, וזהו, אני אוהבת אותך תודה שבת.